הוריש לי והשאר, אתם יודעים למי הוא הוריש את הקלישון שלו. ימי על כס מלכות היו פנטסטיים, את זוהר מלכותי זכור אזכור. בחישוף קצת חטאתי, כן אופס, לא נעים, התעללתי בכל נתיניי לפעמים, ולכן גם גורשתי עכשיו מתוקים. משאלתי היחידה היא לחזור, מה בסך הכל ביקשתי רק לחזור. היום היו זמנים, ימים של תהילה, היו לילות שחיתות, קשרי נופלות, שמחה גדולה. פיצחתי שרימפס כמו גרעינים, טיגנתי לובסטר וחמאה. האם זה פשע מתוקים? לא! זכותי המלאה, רוצה שוב הון עתק, רוצה תפריט עשיר, רוצה לסגור שוב עסקאות בלחיצת סנפיר. שוב לברך את נתיניי ואז לטרוף כל דג עלוב. כל מה שהיה לי יהיה לי שוב. תארו לעצמכם חמקלקים שלי, בקרוב נחזור לפסגה, נלגום שמפניה, נאכל קוויאר עוד לפני שימחה. המכשול היחיד שעומד בדרכנו הוא המלך טריטון, אך לא רק יכולתי לרמוס אותו, לפצח אותו מתחת לשריון העדין והרוטט הזה. יבוא יום דין, לפרדין, העדין, ואז מתוקים שלי, היום היו זמנים והם יבואו שוב, עוד נתעלל בכל פורר וכל צב ים עלוב. יגרום לכל דולפין לצרוח ולברוח מפוחד, ניצול בלתי הוגן של כוח. לשם כך הוא נועד, רוצה לשתות דמעות, רוצה לראות חיצים, רוצה לראות את חלומות מן רגע מתנפצים. זה קצת יותר בעתיד יותר חשוב מה שהיה אז, הייתה חוויה אז, כל מה שהיה אז יהיה לי שוב. טריטון יאלץ לסבול אובדן גדול, נראה לו למסכן לאלה גם שוחד או הבת שלו. לא, כן, איך שכחנו אותה? זו הבת הקטנה שלו, זאת עם הכל היפה שהיא רואה כמו כן, העניין סגור, היא הפתרון, הפיתיון, למשוך כל אב מסור. טריטון יבוא אליי על ארבע ויבכה לי כמו כלבלב, כך ינהג הרי כל אבא, ואז סכין בגב, ממש מציעה, לא? הוא בן אדם! כן, אבל אני גם
אוכל לגרום לך להיות לבת אדם קיארה למרות שאת טיפשה. באמת? תוכלי לעשות את זה? רק אנסה. זה זה נכון שבעבר היה בי רוע וקראו לי אז מכשפת הים אך הביט בי היום כל כולי כנות ותום ראיתי את האור לפני כולם כן, כן אך עדיין לא עבדו כוחות הקסם שליוו אותי מאז ומעולם ובזמן האחרון נולד בי כישרון להגיש עזרה של קסם לכולם למען כל חסרי המזל ובני גורל האחת רוצה לרסות אחד חולם על בחורות יש פתרון מהיר וקל אותם חסרי המזל נכון יוכלו למצוא את הכישוף האמיתי שאף פעם לא נכשל פה ושם היו גלמים שפיגרו בתשלומים לצערי הם עבודים עכשיו אבל זה נגמר, זה לא יחזור עכשיו רוצה רק לעזור לכל חסרי המזל אני אציע לך את העסקה הכי משתלמת יש לי כישוף שיעבור אותך לבת אדם למשך 3 ימים יש לו גם תנאים והגבלות לפני שקיעת החמה ביום השלישי את חייבת לקרוא לנסיכון החמודו לנשק אותך ואם לא? אם תתנשקו אותי שערי בת אדם לנצח נצחים ואם לא? אל תדאגי אני בטוחה אל תראי אותי עוד קטנטנון נשמתך תהיה שלי לנצח נצחים אבל היא תשארית ימייך במורה ממדבר מכוללת שלי אורחי הדין האלה אני אומרת לך ויש עוד עניין אחד שלא דיברנו עליו איזה? השכר שלי מה? השכר שלי אבל אין לי שום דבר אני לא מבקשת הרבה רק את הקול שלה את הקול שלי אל תדאגי מתוקה נשמור לך עליו בחשפת מושלמת של אופטיק דורון ששמה לה שלך בסידון שכב על ארז דווי וריש להביך את הגלשון שלו אבל את זה מאופטיק דורון הוא נתן לי משקפי הקסם שלך את שמעת עליהם? אבא אומר שזה מקור כל הכישוף שלך שטויות אבא אומר שתמותי בלעדיהם שטויות זאת כספת להקסם בה את הקול שלך אבל אם אני אתן לך את הקול שלי איך אני אצליח לדבר? איך אני אצליח להתחיל עם גברים באטרף? יש לך עזרה טובה פרצוף יפה ואל תזלזלי מעוצמתה של שפת הגוף שם למעלה הגברים חולמים על שקט גבר לא רוצה אישה פרפתנית תבשלי ותנקי תהי יפה ותשתקי והוא יריע לאשתו החיננית גבר לא רוצה שיחות אל תוך הלילה עם אישה שתבזבז לו את הזמן ולכן החכמות רוב הזמן פשוט סותמות שם רק נשים שקטות מוצאות חתן אז אם גם לך חבל המזל חבל אבל אם רק תראי לי את קולך מהר לפני שאתחרט ילדה קיבל פה דיל מוזל יצור קטן ואומלל נכון גדול יש לו מחיר בדרך כלל אז קדימה תחתמי על החוזה המקולל פוציה קלוציה מחצלחנו להוליך אותה שולל יצור קטן מאומלל חוזה שכזה לא רואה מסתם דיו תשתמשי בביהייב שלי עידות לירון דלוגה סיווגה רוחות ים קירונה אליי לרינקסס גלסיניס הפקידו קולה בידיי ועכשיו תני לי את קולך שירי
שעבר